לילה מסתכלת הלבנה בפרחים אשר נצאו בגינה. שלום, אני נועה. אני בן 50, נולדתי בישראל ואני עובד בגן הבוטני. יש לי כמה משאלות. שתהיה לי תערוכת פסלים מקרמיקה, להגיע מהר הביתה כשיורד גשם ולהופיע בהצגת תיאטרון. לא יודעים עליי שאני אוהב גברים ושאני רוצה להיות השפן או הקובען המטורף מעליזה בארץ הפלאות. כדאי לכם לבחור בי, כי אני אשפר את הכלכלה ואת מדיניות החוץ וכי אני יודע את השמות של כל הצמחים בעל פה. מי אתה? אני יד גולן. אני מושי קפיה. אני קובי פרץ. אני שרית חדד. אני ברד פיט. זה קרה בשעת ערב אחת שהייתי בירושלים. בדיוק הייתי במרכז העיר. היה גם יום גשום, ירד גשם גם כן. ונסעתי באוטובוס וירדתי בגשר המיתרים. פתאום ערכתי בגשר המיתרים, ואז אני פתאום רואה מהצד השני של הכביש איזה אוטובוס שלא רציתי לעלות עליו. הוא הגיע לי מהצד השני של הכביש. ואז החלטתי לרוץ ורצתי לה. פתאום נשמע צופר של אוטובוס. פתאום רואה את אגד נמוך אקורדיון ממש לידי. כמעט נכנסתי. לפעמים כשאני צולל מתחת למים, תוקף אותי מין פחד כזה. אני שם את השנורקל ושם את המשקפת, לוקח אוויר. אני לא יודע למה אני כל כך מפחד, אולי כל הדגים הזה וכל העולם הכחול הזה, אני לא... 21! מיכל? מיכל? לפעמים אני מתגנבת לחנויות נעליים. אני רוצה לבדוק איך אני משתנה בכל פעם
שאני מודדת זוג אחר. אני בוחרת נעליים קטנות מדי, בכוונה. הולכת איתם הלוך וחזור בין המדפים, ומיד מרגישה איך הרגל נוקשה, והפרצוף שלי כולו הופך חמוץ. אני נהיית בן אדם נוקשה, לחוץ, מחוץ. בכל פעם שאני פוגשת בן אדם חדש, הדבר הראשון שאני עושה זה לבחון את הנעליים שהוא לובש. אני מחליקה את הכף רגל שלי תוך הנעל שלו או שלה, רק אחרי שהרגשתי והבנתי, אז אני ממשיכה. אני זוכר שפעם אחת כשנסעתי לתל אביב, אמא הביאה לי ארנק עם מלא כסף כדי שאני אסע. אז שמע לי את הארנק ופתאום חזרתי הביתה ופשוט נעלם, פשוט נאבד לי. ממש מוצא אותי הדבר הזה. אני לא רוצה לסיים ככה. ככה. לא! איך תופסים את זה? מישהו יודע? מתחבאים בשיחים ועושים קולות של חסה. לא, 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 הלוואי. לא. חלק מהדברים בחיים מצחיקים אותי. חלק מהדברים בחיים מגעילים אותי. יש לי אהבה עם לב רחב. אני מעז, יש לי אומץ להתגרות בתל אביב. אתה לא סוף. אני כועס על כל העולם, כי לא נותנים לי להגשים את החלומות שלי. הנה. אתמול הגשתי עצוב כי הייתי לבד. הנה זה. אתם יודעים מה זה? זה כעס. ככה נראה כעס. הנה הכעס שלי פה באגרוף. מצחיק כזה. זה כעס. מנענעת את הראש. טיפשה. הנה, גם פה יש לי כעס. גם פה. אמיצה. ככה זה כעס. זה כעס. כעס. לפעמים גם כאן יש לי כעס. לא, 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 זה כעס. הנה. לא, אמיצה. טיפשה. אמיצה. טיפשה. טיפשה. אמיצה. טיפשה. אני לא רוצה לסיים ככה. ככה. אני תמיד מגיעה למקומות ככה. זה לא בכוונה. אם הייתי אקלים, הייתי סתיו בחצי הצפוני של הכדור. אם הייתי תופעת טבע, הייתי הר געש, רגע לפני ההתפרצות. אם הייתי פרח, הייתי רוצה להיות חלמונית. אם הייתי עץ, הייתי עץ שיטה, אם הייתי פרח, הייתי חירותי מחורש, אם הייתי תופעת טבע, הייתי שלג עדיני, אם הייתי חיה, הייתי חתול, אם הייתי אקלים, הייתי אזור לחץ גמור. אם הייתי עץ, הייתי אלום. אם הייתי פרח, הייתי אסלים. אם הייתי תופעת טבע, הייתי ברק. אם הייתי חיה, הייתי כריש. אם הייתי מזג האוויר, הייתי קיץ רך. עכשיו. אני שלום, אני שרון אני מויאל. אני בת 26, אני נולדתי בתל אביב. אני רוצה שלי בבריכה. אני רוצה לנסוע לגמרי, אני רוצה להתחבר לגמרי. לעשות תערוכת צלים מקרמיקה רוצה לאהוב הרבה.